אורי, בני אהובי, מחמל נפשי, יפה הנפש וטוב המידות, שפיזר אהבה וכסף, ונגע באנשים בנדיבות עצומה בכל מקום אליו הגיע. נרצח באכזריות בלתי נתפסת. אורי היה בן 29, סטודנט להנדסת חשמל, שנה רביעית באוניברסיטת בן גוריון, שעבד במסיבת הנובה כברמן. 5 ימים תמימים חיפשתי את הבן שלי. חיכיתי לו, בכיתי את חיי, את נשמתי, עם כל יום שעבר, ולא היה ממנו עוד חיים. עברתי בבתי חולים, עברה במשפחתי, הקימו חמה ליתורו. שדרת המנהיגות שלנו, התאיידה. חמישה ימים תמימים, איש לא בא אל ביתי. מישהו שאל, מישהו התעניין, מישהו הציע יד מושטת לעזרה. עד הרגע הזה לא הגיע איש. הבעתי תקווה שכמו שאונת הכבד מצמיחה עצמה שוב, כך גם הלב שלי ישלים את חציו החסר. אבל הלב שלי לא יכול להצמיח שדרת מנהיגות שראויה לאזרחיה. כשביקש אברהם אבינו לעקוד את בנו יצחק, שאל אותו בנו, איה עשה לעולם? חבריי אזרחי מדינת השכול והעצב, אנחנו עשה לעולם, אך לא עוד. עוד מעט יהיה פה שונה, דורות שלמים לפנינו, מגיע להם שיהיה אחרת, מגיע לנו שיהיה פה אחרת.